שלום וברוכים הבאים לוויכוח ברצלונה. הערב נדע איזו דת חזקה יותר, הנצרות המגניבה או היהדות המבאסת. מהצד של הנוצרים נמצא איתנו היום פבלו קריסטיאנו. מהצד של היהודים! אני מבקש, פייר פייט. אני גאה להזמין הוגה דעות, חוקר, מתמטיקאי, רופא, פילוסוף, פוסק בתורה, והאסטרונום, קבלו את הרמב״ם! תודה רבה, אבל אני לא הרמב״ם, אני הרמב״ן, עם נון. לא, רמב״ן. טוב, סליחה, חברים, טעות שלנו. תוציאו בבקשה את האיש הנחמד הזה ואת המשפחה שלו להורג ותכניסו הנה את הרמב״ם. למה? למה להורג? גם אני הוגה דעות, פילוסוף, חוקר וגם כן אסטרונום. טוב, בסדר, קריסטיאנו, אכפת לך לתת פור לבחור הנחמד הזה, זה כולה רמבץ. רמבן, רמבן. רמבק, תתכונן לזימבול. עם נון. זימבול? בסדר, אין בעיה. והשאלה הראשונה מופנית לרמרם או למה שאתה רוצה. רמבן. האם המשיח האמיתי כבר הגיע? תנו לו. כתוב בתורה. נגמר לך הזמן. זה הזמן? כן, עם נון בסוף, כמו שאתה אוהב. קריסטיאנו, האם ישו המשיח? גרזיה. רבותיי, יש פה פסל, סי? לפי הפסל, מה נראה לכם שעושה פה ישו? האם ניכר שהוא משיח מתוך הסיטואציה הזאת? אני רק מחזיק את זה, כן? סי, אני לא אומר שום דבר בפסלי. אתם תגידו לי, הוא נראה פה משיח או לא? לא יודע, אולי יש אפשרויות אחרות. אני לא יודע, אולי תגיד לי אתה. אולי הוא מחכה בתור לקופת חולים, אה? אולי הוא רב עם חמותו, כן תבוא, הוא לא תבוא, הוא בשבת למאחמית שלה, עושה לו בלגן בבטן. אני לא יודע, אולי הוא לא קורא. איך אתה משלם בין הומור ודת? זה תמיד עובד. בום על הפרצוף היהודי שלך. רגע, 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 חברים, אני דורש את זכות הדיבור. צודק, צודק, אני מתנצל, זכות הדיבור אליך. חברים, כולם יודעים שעם בואו של המשיח תתקיים תחיית המתים. אבל תחיית המתים עדיין לא התקיימה. לפיכך ברור שהמשיח לא הגיע. וישו, דווקא בגלל שהוא אמיתי וקיים ולכאורה הגיע, הוא לא המשיח. וחוץ מזה, אם היה מגיע, גם חמותי הייתה קמה לתחייה ואז וואו, הלך עליי. למה? כי היא מכוערת ושמנה וכל הזמן אוכלת בננה והיא הייתה צועקת לי, לוקו, אתה לוקו. יש לנו מנצח! וכפרס אתה זוכה במלגת לימודים יוקרתית בבית ספר הגבוה ל... סתם אחי, אתה מגורש מספרה. מה מגורש? רגע אחד, רגע, מה קורה פה? מה, הכל מחור? אני לא מבין. הרמב״ם היה מבין. הייתה פה תחרות, רגע, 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 בין היהדות לנצרות יתרחש בעוד 200 שנה בטורטוסה. כרטיסים אפשר להשיג אצל סיגל ביציאה. תודה רבה. לא, זה היה בסדר, היה סביר, זה היה בור, אבל אחת...